דבר אדוני אשר היה אל הושע בן בארי, בימי עוזיה, יותם, אחז, יחזקיה, מלכי יהודה, ובימי ירבעם בן יואש, מלך ישראל. תחילת דיבר אדוני בהושע, ויאמר אדוני אל הושע, לך, קח לך אשת זנונים, וילדי זנונים, כי זנות תזנה הארץ מאחרי אדוני. וילך ויקח את גומר, בת דבליים, ותהר ותלד לו בן. ויאמר אדוני אליו, קרא שמו יזרעאל, כי עוד מעט ופקדתי את דמי יזרעאל על בית יהוא, והשבטתי ממלכות בית ישראל. והיה ביום ההוא, ושברתי את קשת ישראל בעמק יזרעאל. ותהר עוד ותלד בת, ויאמר לו, קרא שמה לא רוחמה, כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל, כי נשוא אשא להם, ואת בית יהודה ארחם, והושעתים באדוני אלוהיהם, ולא אושיעם בקשת ובחרב ובמלחמה, בסוסים ופרשים. ותגמול את לא רוחמה, ותהר ותלד בן, ויאמר, קרא שמו לא עמי, כי אתם לא עמי, ואנוכי לא אהיה לכם.